התפילות הקדושות והטהורות יברך את כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיין ותזכו לאריכות ימים ושנים טובות, נעימות וסבא שמחות. שפע ברכות, כוחות ויכולות ועוז ותעצמות וכן יעצמו נאמר אמן. ברכה כפולה ומכופלת לאלו שזכו לחדש את הברכה השנתית או אלו שיזכו להצטרף לברכה השנתית. שישפיע עליהם הקדוש ברוך הוא שפע טובה וגדולה. תורה וגדולה במקום אחד. עושר ועושר וכבוד והרווחת הדעת, בנים זכרים, ישועות גדולות, זיווגים נעים, שאר הצלחות ושאר העניינים למען שמו באהבה וכן ירצון ונאמר אמן. השיעור היומי, שיעור תפי"ו 810, מעלת ההודעה להשם. אנחנו בהמשך עוברת ממתת עמוד 62. כל אדם, לשונו הקדושה, כל אדם שיש לו הכרת הטוב להשם, הוא מודה לו תמיד על הניסים שהוא עושה לו, שהמטבח ממשיך לעשות לו עוד ועוד ניסים. מבחינת מה שנאמר, נתת לי ירח הנס להתנסס. ואין שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם נס, בגלל שהוא הודה לו על הניסים הקודמים. הבאנו כמה פעמים על אחד מחשובי תלמידי הבעל שם טוב הקדוש, שהעיד עליו ברשיבת הימים הבעל שם טוב, לא על אביו, הבעל שם טוב הקדוש, שאביו רבי יצחק, נולד נשמה הכי נמוכה בדור, והגיע בחייו למדרגות של רשב"י, שזה לא נתפס, וכל זה בכוח ההודעה להשם. תארו לעצמכם מה זה כוח של הודעה תמידית. ממשיך אבא היקר והאהוב, לשנה התאורה, בשנת 14 למלכותו של חזקיהו המלך, על הסנחריב מלך אשור, מצבא כבד של 185,000 מפקדים, אשר תחתם מאות אלפי חיילים לאין מספר. כדיבר רבי אבא ובגמרא סנהדרין, צדיקי ברש"י שם. למה כל זה? כדי להחריב את ירושלים. מדובר במיליוני חיילים, שעלו כולם לירושלים. ששמע כך חזקיהו המלך נשא תפילה להשם בקירות ליבו, ואתה אדוני אלוהינו שיהנו נא מידו, וידו כל ממלכות הארץ, כי אתה אדוני אלוהים לבדיך. המדרש באיכה רבה פרשת ד' אותי דבר ואומר שחזקיהו המלך אמר לפני הקדוש ברוך הוא, אני אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף ולא לומר שירה, אני ישן על מיטתי ואתה עושה. מיד לאחר מכן שלח הקדוש ברוך הוא את ישעיה הנביא לבשר חזקיהו המלך שצפייתו התקבלה במרומים ולאחוש כלל לפני סנחריב וצבאו, כיוון שהקדוש ברוך הוא יילחם בהם. וגנותי על העיר הזאת להושיע למעני ולמען דוד עבדי. לפי חז"ל בשמות רבה פרשה י"ח מותי, המעשה הזה רע בערב פסח. וליל פסח בעוד שכל עם ישראל ישבו בבתיהם וערכות על הסדר, מגיע חצות הלילה ואז ויצא מלאך אדוני ויח במחנה אשור 185,000. השקיעו בבוקר, והנה כולם פגרים איתי. לפי דעת רבי יצחק, בגמרא סנהדרין צדיקי, הקדוש ברוך הוא פתח את אוזניהם של חיילי הצבא שוב, וישמיע להם רגע של שירה מהשירות ששרו לפניו חיות הקודש. מגודל נעימות השירה, פרחו מיד הנשמות שלהם ונשארו פגרים איתים. ספר הקדוש ראשית חוכמה שערה בפרק י' מבאר, שהקדוש ברוך הוא השמיע לחיילי הצבא אשור את השירה הנפלאה שהשמש שרה לפניו לאורך כל שעות מהלכה, מעת שהיא זורחת עד עד שהיא שוקעת. מובא בזוהר ויקל קצ"ו שאלמלא שאוזניהם של בני אדם אטומות לא יכולים להתקיים רגע אחד מגודל נעימות ומתיקות שירתה של השמש. תראו כמה השמש חזקה. אתם מבינים השורש של החוזק שלה, השורש של העוצמות שבה, השורש של הרפואות שבה, זה ההודעה להשם. לכן כשהשמיע הקדוש ברוך הוא חיילי צבא אשור את שירתה של השמש, מיד ברחו מהם נשמותיהם. איזה דבר עשו מזה. וכשהגיע הבוקר, יצא חזקיהו המלך מארמונו בבית מחוץ לירושלים, וראה את כל חיילי צבא אשור מוטלים על הארץ פגרים מתים. לאחר נס גדול כזה, מה חזקיהו המלך צריך לעשות? היה להם לשיר שירה להשם, להלל, לפאר את השם, להודות לו מעומק הלב,
בפועל זה לא קרה, משום הוא שכח לעשות זאת. מה ברוך השם, חזק וברוך, חזרו לסדר היום. אומרים רבותו מגמר סנהדרין צדיק ד', אותו זמן רצה הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו מלך יהודה משיח. וסנחריב גוג ומגוג, ואז להביא גאולה לעולם. חזקיהו מלך שכח לשיר שירה לפני השם, שכח לעשות הודעה להשם, שכח להודות לו על הנס הגדול הזה, כי תרגע עליו מידת הדין. מה רבונו של עולם, מה דוד מלך ישראל שמע כמה שירות יש ברוך לפניך לעשית אותו משיח, חזקיה שעשית על כל הנסים הללו ולאמר שיהיה אופן לך תעשו משיח. הקיטרוג הזה נתפס, מחמה כי נתבטל הדבר ולא בהגיעו לה. כל זה מראה לנו כמה אפשר להפסיד, מזה שאדם שוכח להגיד להשם תודה על הטובות, תודה על הניסים, תודה על הנפלאות שהוא עושה עמו בכל עת. תראו כמה הדבר הזה רגיש. באמרי נועם של אבא, יש איזה חמש אמרי נועם. יש אמרי נועם ג'יקוב, יש אמרי נועם שרבי אלתר מזוז, יש אמרי נועם שעוד חכם אחד אשכנזי, ועוד חכם אחד ספרדי קדמון. יש גם אמרי נועם של אבא, יש הרבה אמרי נועם, אמרי נועם של אבא. בפרשת דמור, מאמר ג' מביא שתכלית כל הבריאה כולה, היא שיקירו הנבראים את חסדי הבורא יתברך וטובותיו עמהם בכל עת ורגע, ויודו לו וישבחו אותו על כך. ככל שאדם מרבה להכיר בטובות המרובות שהקדוש ברוך עושה איתו בכל רגע, מונה לו מה מקלב על זה, ככה גם הקדוש ברוך הוא בהתאם לכך משפיע לו מן השמיים, יותר ויותר שפע של טובה וברכן. אולם, אומר רבה זאת יש לדעת שכגודל מעלת ההודעה להשם כך גודל ההקפדה בשמיים על אדם שאינו מבחין בטובות שהשם מטיב איתו, והוא שוחר להודות לו עליהם. אני מקבל לנו מפי צדיקי העליון שרוב ככל האיסורים שבאים על האדם הם בגלל שהוא שוחר להודות לבורא יתברך על ימי השלווה שהוא נותן לו, על הערך רוח שהוא נותן לו, לכן באים מעליו כל מיני איסורים מעורר אותו כך. שאתה רואה שלא הולך לדבר מסוים, על אף כל ההשתדלות שלו, הוא מרגיש ששערי שמיים כביכול סגורים בפניו, הוא רואה שפרנסה לא זורמת, קשה לו מאוד בחינוך הילדים, פתאום הזוגיות לא כזה צוהלת. הסגולה הבדוקה יותר קודם כל, לפתוח את שערי השמיים, למשוך משם ישועה, פשוט להודות להשם יתברך בפה מלא ומעומק הלב על כל הטובות שגמל איתו, שגומל איתו, שיגמול איתו, מעודו ועד אותו היום. אם אדם מתבונן היטב, יבחר שיש אין סוף דברים טובים שהקדוש ברוך הוא היטיב ומיטיב איתו. מעולם לא חשב להודות לו על כך היום. אין לפקוח את עינינו להיות ערניים, טובות ומרובות, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו גמל וגומל איתנו בכל עת, ועל הכל להודות לו בפה מלא ומעומק הלב. באופן שלא יהיה צורך לעורר אותנו על כך מלמעלה, על ידי איסורים חסי שם, ועל ידי כך המשיך הקדוש ברוך הוא לאדם לשפע עצום, ברכה והצלחה וישוע בכל התחומים. לסיכום של השיעור של היום, א', אדם שמכיר בניסים שהשם יתברך עושה איתו, ומודה לו עליהם, אז ממילא הקדוש ברוך הוא עושה לו עוד הרבה ניסים אחרים, אך בשום פנים ואופן אסור לשכוח את הניסים שהשם עושה עם האדם, כי מי ששוכח, חלילה, עלול להפסיד הכל כמו שחזקיהו הפסיד מדרגת משיח, אבל זה היה הפסד גם של הכלל גם של הפרט, הוא הפסיד את המדרגה של משיח, אבל כלל ישראל הפסיד הגאולה. ותראו מאז כל מיני ניסיונות שיש, ואף ניסיון עוד לא צלח בפועל לגאולה בפועל. אז מה אנחנו לומדים מכאן? שמי שמודה להשם כל דבר, הוא זוכה למעלות עצמות, מלבד גם מה שהבינו בהתחלה, שמעדות של הבעל שם טוב על אותו חסיד קדוש, לכן השומי שזוכה להיות רגיל בהודעה להשם. כלום לא מובן מאליו, כלום לא מובן מאליו. בשיא הפשטות, כל דבר שאדם זוכה, הרי זה מתנת שמיים. ועל מתנה צריך להודות. על מתנה צריך להודות. קובעים פגישה עם הבן, קובעים זה, עם האיש עסקים ההוא, עם זה ועם זה. ובטוחים שהכל בסדר. רגע, אתה בטוח שתחיה. אתה בטוח שתחיה. כן, לא? למה מי? מישהו חתם לך איזה חוזה? אולי חלילה, אולי יקום בבוקר? אף אחד לא חושש מזה. עולם כמנהגו נוהג. על מסכה שבכל עת, על החיים, על הנשימות שלנו, על הבריאות שלנו. אדם קם בבוקר והוא רואה, הוא שומע. מה זה לא נס? זה הרבה יותר מנס. הוא מזיז ידיים ורגליים,
הוא מניע רמה חברים של סגידים. זה לא מובן מאליו. זה עצמות נדירות, מה זה? תנסו כל הטכנולוגיה שבעולם שתחליף גוף אדם. רק להחליף לב, מכונות בגודל של חדר. מפריח את זה לא מחליף לב, רק תקופה ממוצעת. מי יכול להחליף? גלגל עין, מי יכול להחליף? מה לעשרת אלפים נימים, כלי דם? מי יכול להבין את זה בכלל? כל מערכת העיכול של האדם. כל מערכת החשיבה. מערכת הזיכרון. 70 כוחות שבנפש. 70 כוחות שבנפש. תנסה שמישהו יחליף את זה. אי אפשר. לכן המפתח של כל הישועות זה בהודעה להשם התמידית. כאילו מובן שחייבים לנו הכל, זה מובן מאליו. כשאדם חי במקום הזה, אז אף פעם לא מרגיש צורך להודות, כי חייבים לו. אבל מי שלא חייבים לו כלום מקבל, וואו. פעם בדקתי משהו שסקרן אותי מאוד. עסקנו תקופה ארוכה, בתחום מסוים הרבה עובדים, באחד המערכות שזכיתי לי לעמוד בראשם. והם מסתכלים ממש בכבוד, ובעין טובה. ואף פעם לא שמעתי איזה תודה מיוחדת מאף אחד. לא שצריך לזה, אבל לפעמים אתה יודע, זה משקף את הנפש שממול. ולהעמיד משכורות זה הרבה יותר אתגר. משכורות כמו צבא בזמן, זה אתגר חשוב. והגיע אחד החגים, פתאום נעשה עזרה לציבור, אז חילקתי גמח. נגיד תוספת של 500 אלף שקל, נגיד אולי 1,000 שקל אחד. שמעתי כל כך הרבה הודעות על 1,000 שקל האלו. לא משנה שזה 1,000 כפול הציבור שהיה שם, שהיה. אמרתי רגע, אבל זה קמצוץ מהמשכורת של כל חודש. למה למשכורת זה לא? אמרתי לא, זה אתה חייב. זה אני חייב. בגלל שאני חייב, זה מובן מאליו כאילו. אני בכלל לא מרגיש עם צורך. פתאום אמרתי, רגע, רגע, אם ככה, אז בואו נשנה את הסליל. זה נראה כמו מובן מאליו. כשאדם נכנס, תופס, הוא קולט את הדבר הזה, זה מבהיל כלפי שמיה. תראו כמה הקדוש מחוזן אותם, ומפרנס אותם, ומחיה אותם, ומחלקל אותם. אתה חושב שמסתם אומרים עשיר, ראשי תורות את העיניים, שיניים, ידיים, רגליים? זה לא מובן מאליו. אדם מתפקד, אדם שומע, אדם חושב, ברוך השם בריא, שלם, רמח איברים שסגידים. אתה יודע כמה זה ברכה שאדם יכול לאכול בנחת? אתה יודע כמה זה ברכה שאדם מכילה מהכבוד יכול לגשת לשירותים בנחת ולהתפנות בנחת והוא לא צריך לשום עזר חיצוני לשום סקיות ולשום טיפול רפואי ולשום זריקות ולשום הבחנות בואו אני מחבד אתכם להצטרף איתי 3 שעות לטפל בענייני קהל 3 שעות לא 3 ימים 3 שעות אתם אחר כך מקבלים תעודה של משוגע מכילה להגדרה אפשר להשתגע ב3 שעות בלי מספיק כלים, רק איך עומדים בזה בכלל. אם המתמודדים אנשים, איזה אתגרים רפואיים, איזה חולאים ברמינה, איזה ניסיונות, איזה סיטואציות, וואו, וואו, וואו. יש ימים שאני אמר לעצמי, אני לא נוגע בשום מכתב. לא בשביל כלום, רק יש השפיות של המוח. זה קשה מאוד. וכל זה השתבח שם, רק הוא התבח לבד. זה רש"י אומר, הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. הניסיך השם בכל העת עמנו, אין בעל הנס מכיר בניסו. מה זה, כמה זה מובן מאליו שהכל זורם לך, ואין השם מסכות נכנסה בזמן? יש מפעל שמייצר מוצרים מסוימים, הוא מייצר מוכר. ישיבה מה היא מייצרת? היא מייצרת אלוקות. היא לא מוכרת גשמיות.
אז בוא ניתן גם מזכורת אלוקית, אבל יש לי חד, הבנק לא מכיר במזכורת האלוקית, הבנק צריך מספרים. יש חודשים, לאן הרע זורם, יש חודשים, השתבח שם, הכל טוב, הכל השתבח שם. מה זה מובן? לא, לא מובן, כלום לא מובן. בכלל לא מובן. ותורת הניסים שהשם עושה אף פעם, שאדם לא יתקע וחושב עליו תמיד, והשתבח שם עד כמה, הניסים של הקדוש ברוך הוא איתנו, שאדם רגיל להודות, להלל, זה עצמו מפתח של רפואה, זה עצמו מפתח של ההודעה, זה עצמו מפתח של הברכה, של הישועה, של הפרנסה. תזכרו את המשפט הבא, אין מעצור לאדוני להושיע בן הרב במעט. אותו צינור שיעבור שקל, יעבור מיליארד וטריליארד וביליונים שתצטרך להם. אם זה לא עבר, כי אולי לא היית כלי מספיק, אין לך צורך בזה. אבל אם אדם מבין את הנקודה, הוא לא מסתנבר משום מספר, הוא רואה בכל דבר רק את השם בפועל. כשרואים את השם יתברך בפועל, כל המבט משתנה, כל התפיסה משתנית, ומפה שורה ברכה בכל העולם הפרטי והכללי. אז זה כן השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.